היה לי איזה ויז'ן, עוד ויז'ן. עוד ויז'ן. תפסיקו לגלגל את עיניכם בחוריהם, כי זה לא יעזור לכם, אני הבמאי, ואתם תממשו את הויז'ן שלי. אם תרצו ואם לא תרצו. אז כדאי שתרצו, כי ככה יותר נעים. או, שלום, נציג קופת חולים הבלתי נגמרת. מה קרה? מחוש בתנוך, איזה ריזז מהמקום. אולי איזה מחושים בלשון? קרו כל מיני דברים, אתה צודק, תקשיב. הנאמבר שאני רוצה לעבוד עליו הוא כזה, מה שאני... שלום לך, טוב, אני לא יכול להמשיך ככה. מה העניינים עכשיו איתך? איפה היית? מה סליחה? סליחה, טעות שלי, מה? טעות שלך? לא, זה לא טעות שלך, בואי הנה. אני עכשיו רוצה לדעת איפה היית. הלכתי לאכול, איבדתי תחושת זמן. את איבדת תחושת זמן? עוד מעט תאבדי גם את תחושת הסולואים שיש לך במופע הזה. יאללה, שוקי, תרד ממנה, נו, תכף תעצור אותה וזהו. תודה באמת על התמיכה, אבל אני מסדרת לבד. בסדר, עכשיו תקשיבו, די כבר. חשבתי ככה על הנאמבר, ללכת שבי אחריך, אתם מכירים, נכון? אז אני חשבתי שרני, תמרה, ונינט, אתם שרים אותו, גאוני או לא גאוני? מה זה גאוני? ממש לשיית הפנליסטים. מה את אומרת זהב עלה?